תראו, אני יודע שיש מפיקי חינות טובים, ואני בטוח שעל חלקם קיבלתם גם המלצות מחברים. אבל חשוב לי שתבינו מה אנחנו בלילה במרקש שונים מכל המפיקים האחרים. אז בואו נתחיל מההתחלה. הכל מתחיל בשיחת טלפון הראשונה שתעשו עם אמא שלי סימונה. יש לה ניסיון של שנים בהפקות חינה, וכבר מהשיחה הראשונה היא תדע לדייק אתכם על הפרטים הכי קטנים. הכל תלוי בכמות האורחים שלכם ובמה הציפיות שלכם. אחר כך נתאם פגישה ומדידות, ומה שהולך בפגישה ובמדידות, תאמינו לי, אי אפשר להסביר במילים. שירים, שמחה, ריקודים ומעל 1,500 תלבושות שונות. וגם אם היה ולא מצאתם משהו לטעמכם, אנחנו נדאג לכם לתפירה אישית. זה ממשיך בעדכונים לאורך כל הדרך, עד לחינה, ליווי אישי ומענה לכל שאלה שלכם. ואז מגיע היום הגדול, מבלי ששמתם לב איך עבר הזמן. אני והצוות שלי נגיע כמה שעות לפניכם, ונדאג שכף רגליכם תדרך במקום שהכל עומד מתוקתק ומושלם. בדרך כלל, התגובות שאנחנו מקבלים, שהחתן והקהל נכנסים לאולם, זה וואו, הרבה יותר ממה שציפיתי. כל חינה שלנו מעוצבת אחרת, עם חשיבה עד לפרטים הכי קטנים. אז בחייאת חברים, למה אתם מחכים? עם לילה במרקש, החינה שלכם לא תשכח לעולם. תשאירו פרטים כאן למטה ואנחנו כבר נחזור אליכם.